וקשה לי לישון שבחוץ נערה, אז הלב שוב שואל, קשה לי נורא, אז אני שוב אוכל. יום, זה השיר הראשון שלה. ונזכה בך בחיוך במבט, ואני לבד. זה לילה, זה לילה סביב, ואין כוכבים. הגשם יורד, הגשם יורד, והלבות, והלבות. זה השיר הראשון שלה, היא בוכה. כמו שאני שואלת לי. היא בוכה. זה לילה סביב. היא בוכה ממש. והיא...